טיפוס ואין בי שום קסם. מה לעשות? אין בי. יש לי מבט יבש וחיוך יבש. אני יבש. אז אולי היא, במקרה, בתור אישה, עם טעם וחינוך, מצאה בי, בטעות, איזה תכונה שקוסמת לה. לא יכול להיות? לא. בפירוש לא. מה? שום דבר. איזה משהו קטן, קטנטן, נקודה, איזה צל, איזה משהו של משהו שיעיד על איזה חן מסוים. אפילו זה לא! לא. שום דבר. מה שום דבר? לא יכול להיות שאין שום דבר. לא יכול להיות. עובדה. אז איך היא נתנה לי להרים את הכפפה שלה? את הכפפה שלה. אני יודע איך. נתנה. לא נותנים להרים כפפות. נותנים. איפה היא? איפה היא? איפה היא? ביג טוחס. אני בא.